שלום גברת מאיה. מאיה מה? מאיה הרשקו. שמעתי שאת רוצה להדריך במדצים. נכון. למה? טעות למה? כי זה כיף. וזאת חוויה נעימה. חוויה ונעימה וכיפית, כך מאיה אומרת. באיזה מחנה היית רוצה להיות? שיגמה. מצחיק מאוד. באיזה מחנה היית רוצה להיות, גברת מאיה הרשקו? המחנה שאני אהיה בזה. אוקיי. מה את חושבת על גרעיני אבטיח? מה את חושבת עליהם? הם שחורים קטנים והם בתוך הפרי שנקרא האבטיח. הוא גדול וירוק, כמוך. אל תרביצי לי, בבקשה, אחרת אני אגרום לדברים רעים לקרות. מה את חושבת על בריכה? הולכים לפוך עליהם מה? תודה לגברת מאיה הרשקו שהייתה איתנו. אנחנו נתראה כאן מיד. אנחנו מבוגשים וחמודים ומתקים. את מרגישה קשר לקבוצה? כן. בכיף.